בוקר טוב. בוושינגטון, בביקור האחרון, עשינו היסטוריה. הבאנו לתוכנית אמריקנית שלפיה ארצות הברית תכיר בריבונותנו בבקעת הירדן, בצפון ים המלח, בכל היישובים ביהודה ושומרון, בלי יוצא מן הכלל, קטן כגדול, ובשטח גדול שעוטף אותה. התוכנית הזאת היא תוצאה של עבודה מאומצת ומשותפת של הצוותים של הנשיא טראמפ ושלי, ושל עבודה משותפת שלי מול הנשיא טראמפ. והדבר הזה מביא את הדבר העיקרי. הדבר העיקרי הוא הכרה אמריקנית בריבונותנו, בהחלת החוק בשטחים שהתוכנית מייעדת להיות חלק מישראל. הדבר הזה מחייב מיפוי מדויק. מיפוי מדויק של השטחים הללו, השטח כולו, יש לו פרימטר של 800 קילומטר. העבודה התחילה, הצוות הישראלי כבר יצא לדרך, הרכבת יצאה לדרך, והעבודה הזו תושלם. ארצות הברית ואנחנו הסכמנו שכשהתהליך כולו יושלם, נביא אותו לממשלה. אבל האמריקנים אומרים בצורה הכי ברורה, אנחנו רוצים לתת לכם את ההכרה, ואנחנו ניתן להם אותה כשהתהליך כולו יושלם, וההכרה זה הדבר העיקרי. את הדבר הזה הבאנו. אני הבאתי, אחרי עבודה משותפת. אנחנו לא רוצים לסכן את זה. אנחנו עובדים בצורה אחראית, בצורה מושכלת, ולכל המצייצים בחוץ ואפילו בתוך הממשלה. אנחנו עשינו את העבודה, אנחנו נשלים את העבודה, ולכן העבודה יצאה לדרך והיא תושלם, אני מקווה, בקרוב מאוד. עשינו היסטוריה גם בשבוע שעבר באפריקה. נפגשתי באוגנדה עם יושב ראש מועצת הריבונות של סודאן, עבד אל-פתח אבו אל-הרן. הייתה פגישה מאוד חשובה. סיכמנו על שיתוף פעולה שיוביל לנורמליזציה בין ישראל לבין סודאן. בסודאן הייתה ועידת חרטום, 3 הלאווים נגד קיומה של ישראל, נגד הכרה בישראל, נגד שלום עם ישראל. יש שינוי עצום שמתחולל היום בעולם, שאנחנו מובילים אותו לשינוי היחסים שלנו עם מדינות ערביות ומוסלמיות, כמעט כולן. והתהליך הזה השתקף גם במה שקרה אתמול. ישראל הפכה למעצמה עולמית, מדינות מוסלמיות וערביות רבות רוצות בקרבתנו. אני מביא היום לממשלה החלטה להקצות 35 מיליון שקל למרכיבי ביטחון וחוסן לעיריית אשקלון ותושביה. אני מודה לשר האוצר ולשר הפנים ולשרים האחרים שנתנו כאן את סיועם. במסגרת התוכנית הזאת אנחנו נפעל לשיפוץ מיידי של עשרות מקלטים ציבוריים בעיר, נרחיב את טיפולי התמיכה לילדים ונביא גם מערכות חכמות וציוד מיוחד לשעת חירום. מנגד, אני רוצה להבהיר, אנחנו לא נקבל שום תוקפנות מעזה. אנחנו רק לפני כמה שבועות חיסלנו את המפקד הבכיר של הגאפ בעזה. ואני מציע לגאפ וגם לחמאס לרענן את זיכרונם. אני לא אפרט את כל הפעולות ואת כל התוכניות שלנו בתקשורת, אבל אנחנו ערוכים לפעולת מחץ נגד ארגוני הטרור בעזה. המעשים שלנו חזקים מאוד, והם עדיין לא הסתיימו, בלשון המעטה. הממשלה תאשר היום את הבאתם לישראל של עוד כ-400 עולים מאתיופיה. אני גאה בכך שכראש ממשלה הייתה לי הזכות לעלות אלפים מאחינו ואחיותינו באתיופיה במהלך כהונותיי כראש ממשלה, תקופות כהונתי כראש ממשלה, ואנחנו מתכוונים כמובן להמשיך לעשות זאת, זה הצעד הנוסף. אנחנו גם מחויבים לשילובם המלא של בני העדה בחברה הישראלית. אנחנו פועלים בזה ללא הרף ונמשיך לעשות זאת. תחלוק את הכובע בפני אברהם נגוסה ובפניך דודי, כי אתם הייתם שם מהרגע הראשון, ואנחנו שמחים שאנחנו ממשיכים בזה. כמובן שאנחנו נמשיך לפעול בארץ בכל הכוח נגד ביטויי גזענות בכל מקום, ובוודאי בכל חלק של הממשלה וגם של הציבור. אנחנו יוצאים נגד זה, אנחנו מבינים באמת את התחושות של בני העדה ובנות העדה, ומעת לעת, מדי כמה שבועות, כינסתי כאן ישיבה של שרי הממשלה כדי לטפל באמת בכל הצרכים, אבל קודם כל בצורך היסודי הזה, להבין כיצד הם מרגישים, לשנות את הגישה הציבורית ולעמוד באמת בצורה הכי ברורה נגד כל ביטוי של גזענות בכלל ומול אחינו ואחיותינו בפרט. אנחנו נביא היום לאישור הממשלה עוד החלטה חשובה. אנחנו נקדם הקמת מרכז נתוני תעופה שיאגד מידע
לאודות הטסים למדינת ישראל וממנה, זה כמובן שייך, חשוב במיוחד בעיתות של מחלות או מגפות. זה חיוני למדינת ישראל גם במאבקה בטרור, בפשיעה, בהגירה בלתי חוקית, וכפי שאמרתי, יסייע לשמירת בריאות הציבור. כמובן שכל היבטי הגנת הפרטיות יילקחו בחשבון ויעגנו בחקיקה. אנחנו מצטרפים היום לשורה של מדינות, כמו ארצות הברית, אוסטרליה, מדינות רבות באירופה, שכבר מפעילות מרכז נתונים מסוג זה. וכיוון שנגעתי בענייני דיומה והטיפול שלנו במחלה, בנגיף הקורונה, אני מדווח לממשלה שקיימנו דיון מקיף ועמוק ויסודי כדי להפעיל את כל זרועות הממשלה נגד הנגיף. עד לרגע זה עוד לא קרה מה שצפינו שבסופו של דבר יקרה, וזה ההידבקות הראשונה הברורה, המוכחת, בישראל של ישראלים או מבקרים בארץ מהנגיף. זו תוצאה של עבודה מאומצת של כל המערכות שלנו ושל מערכת הבריאות.